את יכולה להגיד שבעדה יש אנשים רחלנים, ויש אנשים שלא מקבלים ושהם פרימיטיביים, שאת יכולה להגיד עליהם הכל באמת. אבל כיף להזדקן שם. כיף להזדקן שם. זה מקום שבאיזשהו אופן, אבא, אם היום נגיד אבא היה, לא יודעת, הבחירות היו אחרות. שאלתי מי כיף להזדקן? מי? כיף להזדקן בתוך הבית עם האדם הנכון, עם האדם הנכון. איתו כיף להזדקן. אבל גם בסביבה הנכונה. כן, אני גם רואה את עצמי בסביבה, חיה בסביבה הנכונה. אבל אבא לא חי בסביבה נכונה. למה? אני חושבת שהיום אנחנו באים לאבא. אורנה, את לא יכולה להשוות את אבא שלנו לדוד ישראל, שכל המשפחה הענפה שלו נמצאת איתו בשבתות וחגים. מתי עשית עם אבא חג? אילו היו נותנים לאורנה, כאילו, היא, המזל שלה ככה לעזוב, שתעזוב. אבל שלכלכו עליה, אז גם הם הלכו. אז הם הפסידו במקום אחת, ארבע. זה הסיפור. אבא שלי לא קיבל את הדרך של הבנות. אמא שלי לא הבינה מה הוא רוצה. אמא שלי הייתה הרבה יותר רגשית, כאילו ברמה הרגשית, הבת מאוהבת, יש לה חבר, היא אוהבת אותו, ככה הלב שלה רוצה. אמא שלי הבינה אותה בפרטים הקטנים. אבא שלי לא הבין את זה. מבחינת אבא שלי, מה זה אהבה? כאילו, יותר מאהבת השם? יותר מאהבת התורה שלנו? מה זה אהבה לגבר? זה כאילו... בשביל זה עוזבים מורשת של 125 דורות, כי התאהבת באיזה מישהו, אז תתאהבי במישהו אחר, שמרוני. זה מה שאבא שלי לא תפס. ואימא שלי כן הבינה. והקונפליקט בתוך הבית יצא החוץ על העדה. כי אימא שלי חיפשה את אחותי, שדבר שלא היה מקובל, מה פתאום את מחפשת אותה? מבחינתך היא צריכה להיות מתה. נוצר מצב שהשומרונים הפסיקו לבוא לבקר. הפסיקו... עשו נידוי על הבית. נידו את הבית. פה... זה שיכון השומרונים, אתה רואה? הנה השלט.